הסטודיו ליד כיכר דיזנגוף. איפה? ליד כיכר דיזנגוף. יש שיעורים כל יום שני בספרים, וימים אחרים זה לכולם אחרים. אבל מגיעים גם זקנים כמונו? בטח. יש לי שאלה, אתם עושים את זה באופן שיטתי, אתם עושים את זה פה? לא, מסיבות רחוב זה כזה מדי פעם כשיוצא, כשהלהקה מגיעה. אתם מודיעים על זה מראש? בפייסבוק. הריקוד נקרא לינדי הופ, הקבוצה בפייסבוק זה לינדי הופ ישראל, ויש את הקבוצה של דאנס תל אביב, שזה הסטודיו. זה לא רשום משהו מקום פה. כן, אני רואה, לינדי הופ. כן, כן. בדרך כלל זה יהיה בימי אחד, לא חול. ברחוב אנחנו בדרך כלל עובדים כאן, או שישי בצהריים, או מוצ"ש. אבל כל יום שני בסטודיו. גם בסטודיו אפשר.